רבותיי, אף אחד לא הולך הביתה, יש כאן הפתעות שלא יגידו שפספסתם. הרב מוסי בכבוד. ברוך הבא הרב דוד ארנטרוי, הכהן שלנו, צאצא של הבעל שם טוב. רב בית כנסת יעמה. רבותיי, שבוא נגיד לחיים, לפני שמדברים צריך לשטוף את הפה, שלא יוצא איזה חיידקים לא מתאימים, שלא ידביקו אתכם בעניינים לא טובים. אז לחיים, גם את האוזניים צריך לשטוף. לחיים. ברוך הבא הרב ג'ורנו, חוד כפיים הרב ג'ורנו, הרב של בית רחמים, של הרביץ תורה בבית רחמים. ותודה רבה לרב גוזל, אילן גוזל, שבא לפה לכבוד הבבא סאלי. עוד מעט נשמע מפיו דברים נפלאים וסיפורים מרתקים באופן מיוחד וטהור בעזרת השם. ראש העיר שלנו, אמרו, ראש העיר, אני רואה שאתה מחזיק את הכוס ביד, זה לא טוב. תרוקן אותו לחיים, אתה תפתח, תפתח את הכל. ואחים את ראש העיר לאריכות ימים ושנים טובות, ושיצליח במלאכתו. זכה מן השמיים יעמידו אותו לפה. ואנחנו הצבענו בשבילו ועזרנו לו, אז אנחנו מברכים אותו שיצליח עד 120. ואת מנכ"ל העירייה היקר, וכל אחד ואחד שעוזר, אני רוצה להגיד בראש ובראשונה, קודם כל שאתם יושבים פה והכל יפה ומסודר והכל בסגנון מרוקאי, אתם רואים כל מיני כלים יפים. אני רוצה למחוא כפיים מכל הלב לצדיק שלנו הרב עידן היימן, שטורח גם עכשיו מאחורי הקלעים, טורח שעכשיו אם תוכלו לשמוח. תודה רבה לנו לתזמורת שלנו אייל טוויטו ותזמורתו, שאנחנו קבוע איתו והוא מיום ליום משתפר והולך. עד לאן תגיע אייל ולתזמורת המתוקה. רבותיי אחים יקרים, אנחנו פה כי אנחנו אוהבים אחד השני, אנחנו אוהבים להיות ביחד, נהנים להיות ביחד. תן חיוך שמעת, בדיוק. תחייכו, תשמחו. סידנה בבא סאלי, כזה צדיק גדול, שגם עכשיו הוא שומר עלינו, גם עכשיו הוא ממשיך את הברכה, יתיר בחיינו, עוד יותר משל היה בחיי בעולם הזה, וזכותו תגן עלינו. נגיד בקצרה, אני אדבר בקצרה, אחר כך נדבר עוד פעם, נפריע לכם. יש גם באמצע חלוקת וכל מיני דברים טובים. אחים יקרים, אוהב אתכם מאוד, אני מרגיש זה הדדי, אוהב את כל אחד ואחד מפה אישית, אוהב אותו ויכול לנשק כל אחד ואחד. אמר הבעל שם טוב, צריך לנשק יהודי כמו שמנשקים ספר תורה ועוד יותר מספר תורה. ישראל קדמו לתורה. סידנה בבא סאלי, זכותו יגן עלינו. אני אגיד בקצרה, יש פה את הרב גוזל, השם יחליף אותו בנעימים, מפיץ תורה ברבים, ראש ישיבת, זוכר את הישיבה, מסופח השם.
ילדי סגי ויעקב באשדוד, מרביץ תורה, ורבים האשים מעוון, ועוד היה נטויה בעזר השם. אז אני רוצה לומר, בבא סאלי, רבותיי, הרב קזר, אתה שומע? תקזז איתך אחר כך. הבבא סאלי הגיע לארץ הקודש, ראה את הפריצות שפה, את העניינים, לא מצא חן בעיניו, וזאת ועוד, אסי, וזאת ועוד, היו באים אליו נהרות של בני אדם לקבל את ברכתו הקדושה, שיודעים שברכתו ברכה. הוא כתב לרבי מלובביץ' ואמר לרבי, היה נוהג בתעניות וסיגופים ולומד 18 שעות תורה ליום. הוא לא סתם בבא סאלי, הוא נולד צדיק, הוא נולד זרע צדיקים קדוש, משפחת אבוחצירא, ידוע, פשוט. אבל הוא היה עוד כמה שהיה צדיק, עבד על עצמו להיות סופר צדיק. כותב לרבי, רבי, אני רוצה לבוא לגור בארצות הברית. למה? אני לא יכול להתעלות בעבודת השם פה בארץ הקודש. מה הסיבה? מפריעים לו. הוא רגיל להתבודד, ללמוד תורה, לצום, פה מלא אנשים, לא יכול. רוצה לבוא לידך. איך הוא כותב לרבי? הוא כותב לרבי ככה, שאלתי בשמיים, מי הוא זה שקובע פה בארץ? מכתב של בבא סאלי, כותב את זה לרבי. אמרו לי בשמיים שהרבי מלובביץ' הוא קובע, הוא עמוד העולם, זה הלשונו, הוא קובע מה יהיה בארץ. כל אשר תגיד לי אעשה. עבדך נאמן, כך הוא כותב בביטול טוטלי לרבי, צדיק עולם, זה לא צדיק רגיל. הרבי כותב לו, מבני עלייה, מוריי ורבותיי, באו מאות אדמו"רים, אשכנזים לרבי, גם ספרדים מכל מיני. הרבי לא כתב על אף אחד מבני עלייה, על אף אחד לא כתב, רק על הרבי, רק על מי? על סידנא בבא סאלי מבני עלייה, רק עליו כתב את התואר הזה. הרבי עוד יותר אמר לו, פעם בכמה מאות שנים יורדת נשמה כמו שלך לעולם. כמה פעם אתה יודע מי אתה? אתה יודע מי אתה בבא סאלי? ולגבי המרוקאים שלנו, איפה הם? הרבי כותב, המרוקאים יהלומים מלוטשים, יהלומים מלוטשים המרוקאים, כי הרבי כותב יהדות מרוקו, לא סתם יהלום מלוטש, מהיר. והרבי אומר לו, אתה תישאר, אני מציע, הרבי לשון ענווה עונה, אני מציע תישאר בארץ הקודש, אל תבוא לידי, תטפל במרוקאים ובכל צפון אפריקה, כל יהדות המזרח. וככה בבא סאלי ויתר על 18 שעות לימוד, ויתר על תעניות וסיגופים, הוא לא יכל, כל היום מקבל קהל מהבוקר עד הלילה בשביל עם ישראל. מסר את נפשו כי הרבי אמר את זה. תבינו את האהבה הגדולה והכבוד הגדול בין הרבי אליו. לא היה אף אחד שהרבי אמר עליו את המילים האלה, אף אחד, רק בבא סאלי. עד כדי כך שהבת של רבי מאיר אבוחצירא, רבי מאיר אבוחצירא אמר שבבית אבא, מי זה אבא שלו? בבא סאלי, עליו השלום. בבית אבא היו אומרים תחנון בכל יום הוצאית של צדיק. יש מלא צדיקים, היו אומרים תחנון. בבא סאלי מה היה עושה? היה עושה מסיבה, היה עושה התוועדות עם ערק, שותים, עושה מסעודה לכבוד כל צדיק.
אבל האדם היחידי שלא היו אומרים ביורצייט שלו תחנון, הרב מנדלסון, ברוך הבא, בכבוד, בוא תשב איתנו כאן. היחידי שלא היו אומרים תחנון, מי זה היה? האדמו"ר הזקן בחבטלת בטבת. רק ביורצייט שלו לא היה אומר תחנון הבבא סאלי. תבינו את הקשר הפנימי בין הבבא סאלי. כמה הוא מיוחד למינו. תנו לברכה את הרב מנדלסון, הרב האזורי ביער מלח, והרב של קהילת חב"ד כאן בערד. רבותיי, במוצאי שבת, אני יודע שאני לא זכיתי להיות אצל הבבא סאלי, לא זכיתי. אמא שלי במוצאי שבת הזה, עשינו סעודת מנה ומלכה, ודיברנו על מי? על הבבא סאלי, ברור, על מי לדבר. אמא שלי אומרת לי, אתה יודע, בגיל 2.5 לקחתי אותך לבבא סאלי, שיברך אותך. זכיתי, ברוך השם. לקחה אותי מנתניה, גרנו בנתניה לפני כמה שנים, 58 שנה. לפני 58 שנה לקחה אותי מנתניה עד לנתיבות, שהבבא סאלי יברך אותי. זכיתי, ברוך השם, לא ידעתי, רק אתמול נודע לי שזכיתי להתברך מסידנה הבבא סאלי, אני שמח על זה. אז לחיים, אוהב אתכם. אנחנו כולנו צריכים להתחזק ביראת שמיים, מידות טובות, לכבוד הקדוש הזה שהפעיל עולמות, את הניסים הנפלאים, הניסים הנפלאים והמתוקים. ספר לנו מי שיצא את המסע המרכזי פה, הרב אילן גוזל, ראש ישיבת נווה שגיא ויעקב באשדוד, שמכירים אותו, שמענו אותו במפיק מרגליות. אבקש מהקהל הקדוש להקשיב לסיפורים על הבבא סאלי. זכותו תגן עלינו, וכן יהיה רצון ואמר אמן.